ישראל. ישראל, מה אתה עושה? פוטי. פוטי, מה אתה עושה? עכשיו אני מטפל בדרכון של המנהלת. בדיוק. כן, מה? הרמטכ"ל, תראי. תצלמי את זה בווידאו. הדרכון שלה, תראי כמה מדבקות יש לה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בטח, קשורה להנהלה, סתם לפול. בדיוק, קשורה להנהלה. אה, זה פרוטקציה? אבל חסר לה. חסר לה. איך זה הולך? היא שכנה של המנכ"ל של העירייה. שמעת? את רואה, חסר לה את זה. אני לא מבינה, כל ההנהלה דואגת למנהלת, לרמטכ"לית. מה כולכם עומדים פה? איזה פרוטקציה. כן, מה? מי זו המנהלת הזו בכלל? מי? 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 כן, מה? מה את חושבת לה? היא גם עשתה דיאטה, אז עכשיו גמרנו. תגידי רגע, זה מעלה אותו ישירות דרך האינטרנט או מה? כן, עכשיו כל אחד אתה עושה את זה.